אנחנו נמצאים בימים לא פשוטים מבחינה ביטחונית. אנחנו יודעים אתמול פיגוע ירי נוסף בו נרצח סמל ראשון עידו ברוך, זיכרונו לברכה. המצב לא כל כך פשוט במדינה, פיגוע ירי רודף פיגוע ירי. גם בנוסף לכך, ההסכם המסתמן עם לבנון, בו רבים מעלים ביקורות על ההסכם הזה ועל מה שהוא כולל בתוכו, גם מבחינה כלכלית, גם מבחינה ביטחונית, על הסיפור המשפטי, האם זה בכלל ייתכן ואיך ניתן לחתום על הסכם כזה ימים ספורים לפני הבחירות. גם העניינים הפוליטיים במדינה לא כל כך ברורים. אתמול סקרים נוספים בו מצב הגושים והמפה שוב נמצאת ברמת המנדט לכאן או מנדט לכאן. אבל מעל כל זאת, עם ישראל דווקא בחגים צריך להתעורר מעל האירועים הפרטיים הללו ולקבל איזשהו כוח מיוחד, איזושהי שמחה גדולה, שמחת הכלל. זו המטרה של החגים הללו, זו המטרה שאנחנו נמצאים בחופש, יוצאים לטייל עם המשפחה, מתכנסים כולנו ביחד כדי לקבל כוחות, לקבל אופטימיות, לקבל שמחה גדולה. נכון, את העניינים הפרטיים והקשים אנחנו לא נוכל לתקן, בטח לא כמו משפחת ברוך, שכבר שמחת החג שלה לא תהיה כמו שהיא הייתה. אבל ברמת הכלל, עם ישראל בהחלט צריך בראש זקוף, בקומה זקופה, לקום, לשמוח בחג, להמשיך את השמחה הגדולה הזאת שתימשך לנו לשנה כולה.